14 מתמודדים זרים מוכנסים למתחם סגור, מנותקים מהעולם החיצון למשך 100 ימים. כל תנועה שלהם מוקלטת 24 שעות ביממה, גם בלילה. זה אנשים אמיתיים שחווים חוויות אמיתיות ולא מתוסרטות. זו תוכנית הריאליטי אולי הכי אמיתית באמת. בהולנד חיים חדשים נוצרים בבית אל מול המצלמות. באיטליה הצעת נישואין אחת מרגשת אומה שלמה. באנגליה, גזענות כלפי מתמודדת ממוצא הודי מוציאה אלפים לרחובות. ואצלנו? יש משהו באח הגדול שהוא מאוד מאוד טוטלי. זו סנסציה עולמית. תופעה טלוויזיונית היסטרית, יותר גדול מכל דבר שאנחנו מכירים פה.